גברתי, האדון הזה רוצה לנום בפונדק. והגברת תנרדיה הייתה כולה חיוכים. היכנס, אדוני, שב. מה את עומדת כוזת? יין בשביל האדון. לאחר שהביאה את היין, התיישבה כוזת על שרפרף וסרגה בידיה האדומות והקפואות, בעוד בנותיה של הגברת תנרדיה שיחקו בבובה שלהן. זאת לא הייתה נסיכה מפוארת כמו הבובה על הדוכן. זאת הייתה בובה עלובה מסמרטוטים, אך כוזת עקבה אחרי משחק הפעוטות בעיניים גדולות. היא לא שלך? מה? המפגרת הזאת. אספתי אותה לביתי מתוך רחמים. אמא הפרוצה הפקירה את הממזרה. היא... כוזת! מה קרה? אינך רואה? הממזרה העזה לקחת את הבובה של בנותיי בידיה המטונפות. אל תתרגשי, גברתי. אדאג לכך שכוזת לא תזדקק עוד לבובה שלהן. קם ויצא. כעבור דקה שב ובידיו בובת הפלאים בסמלת המשי הוורודה. איזה בובה יפה. וכוזת התמוגגה. קחי, היא שלך. זה לא מצא חן בעיני בעלת הבית. ראית תנרדיה? שותה יין ב5 פרוטות וקונה לממזרה בובה ב30 פרנק. זה מיליונר מחופש אישה, צריך לטפל בו בכפפות משי. מה איתך, כוזת? מדוע אינך לוקחת את הבובה שהביא לך הדוד? וכוזת השיבה. היא באמת שלי? הנסיכה? אז אקרא לה קטרין. בין האורח המסתורי לבעלי הפונדק התרקמה שיחה. הפונדק שלך הוא עסק מכניס, גברתי? לא, אדוני. אין לנו הרבה אורחים בעלי אמצעים כמוך. והוצאות יש בלי סוף. הפעוטה למשל עולה לנו הון תועפות. נניח שמישהו היה בא ומשחרר אותך ממנה? אדוני הטוב, אנשק את שתי ידיך אם תיקח אותה. כרצונך, קראי לילדה. כוזת. אך האדון תנרדיה העמיד תנאים. רגע אחד, אדוני, אני אוהב את הילדה. אמת היא עולה לנו הון, אבל אני רוצה אותה כאן על ידי. לא אפרד ממנה אם לא תשלם לי 1,500 פרנק. בבקשה, מר תנרדיה. 500, 1,000, 1,500. האישה ספקה כפיים. לא יאמן. קראי לילדה. בואי, כוזת, בואי מותק. אך בעלה העמיד תנאים. אדוני, קח את הכסף שלך בחזרה. מה זאת אומרת? כוזת נשארת כאן. לא. אינני רשאי למסור לך את הילדה. היא איננה שלי כי אם של אמא. ואפשר שאמא מתה? אז אמסור את הבת למי שיביא לי מכתב בחתימת אמא. יפה. קרא, אדוני. וזו לשון המכתב. אדון תנרדיה היקר, מסור נא את כוזת לאיש המביא לך את המכתב. הוא יפרע את כל חובותיי. תודה מקרב לב. פנטין. עכשיו אתה מרוצה? שאל האורח, אך לבעל הפונדק היו דרישות נוספות. אישי המיליונר, או שתיתן לי 3,000 ביד, או שכוזת נשארת כאן. לא. תני לי את ידך, כוזת. אל תשכח, אדון תנרדיה, המקל שבידי עבה. אז צחקה הפונדקאית לבעלה. סידר אותך תנרדיה.
המיליונר המטורף סידר אותך. וגם אותי. והאיש הגדול והילדה הקטנה נעלמו בתוך הלילה, כשז'אן ולז'אן מחזיק בידה של קוזט, וקוזט מחזיקה בבובה קטרין. קוזט עוד חלמה לפעמים על השוט של הגברת תנרדיה. כעבור שנה, שנתיים, נשכח השוט. היא קראה לו אבא. הוא קרא לה ביתי. וז'אן ולז'אן היה המאושר באדם, כי קוזט שלו גדלה ופרחה ויפתה. בוקר אביב נאה בגן הציבורי. הפרחים מלבלבים, הציפורים מזמרות. גבר ישיש ונערה צעירה יושבים על ספסל. הוא גבה קומה ושרירי, שערו לבן כשלג. היא בת 16 ואולי בת 17, ויפה כמו הפרחים בגן. בחור צעיר עובר על פניהם. בוקר מבורך, גברתי ענווה. אז שאל ז'אן ולז'אן את קוזט. את מכירה אותו, קוזט? על מי אתה מדבר, אבא? על הצעיר שברך אותך? אתה בטוח שהתכוון אליי? מימיי לא ראיתי אותו. אולי הוא אוהב אותך? ומה זה משנה? אני אוהבת רק אותך. קוזט, את כל עולמי. ובכל זאת, יום יבוא ואיזה צעיר נחמד כמו האדון המחוצב ההולך שם יחטוף אותך מידי. שוב יורים, אבא. כן, צבא המלך מפגיז את המתרסים שהקימו הסטודנטים. בואי נלך. אך האדון הצעיר לא ויתר, וביקש את עזרתו של נער רחוב. היי, אתה, פרחח. קראת לי אדון? רוצה להרוויח 10 פלוטות? הייתי מעדיף 20. רואה את הזקן עם העלמה היפה? רואה. עקוב אחריהם. תשיג לי את הכתובת שלה וה-20 שלך. אני הברון מריוס. ולי קוראים גברוש. אבוא עליך בערב. אם עוד אעז בחיים. אל תגיד לי שמתנכלים לחייך. לא שמעת את העיריות? אני מאנשי המהפכה. מה אני שומע? גם ילדים יוצאים לקרב? תחי הרפובליקה, ברון מריוס, והבוז למלך, להיט. כך נפגשנו עם גברוש הקטן, פרחח בלי בית, בלי נעליים ובלי הורים. אך זוג עיניים חדות יש לו. גברוש מעשן מקטרת ומקלל כמו עגלון. ואם תשאלו את העיר הגדולה פריס מי הפרחח, תשיב לכם, זה הבן יקיר לי. פריס כמרקחה. מן לילה צמחו 27 מתרסים מתוך האדמה. מתרס אפשר להקים ממרצפות, קרשים וחביות. גם מזרונים בלויים טובים נגד תותחים. הסיסמה חופש, שוויון ואחווה. גברוש! זאת שריקתו של גברוש. תחי המהפכה! תנו לי רובה! ומפקד המתרס שאל, רובה? בשבילך? על מה נתערב שבעוד רבע שעה יהיה לי רובה? על 3 סיגריות? עשינו עסק. הסתכל ימינה בלי להזיז את הראש. רואה את האיש באפור? רואה? זה מרגל של המשטרה. אתה מכיר אותו? לפני שבועיים משך אותי באוזן כשיצאתי לשאוף אוויר על הגשר. בסדר, אני אטפל בו. אתה שם. אתה מדבר אליי? באת לרגל אחרינו, אה?
אני המפקח ז'וור. אני נמצא כאן בשליחות המלך. שמעתם? המלך! קישרו אותו בחבלים. נתקע בך כדור מפקח דקה אחת לפני שהמתרס ייפול. גברוש לא ויתר. איפה 3 הסיגריות שלי? על איזה סיגריות אתה מדבר? שכחת את ההתערבות שלנו? עכשיו הרובה של המרגל שייך לי. וגם הסיגריות שלך. חטוף ועשן. זהירות. מי הולך שם? זה האדון מריוס. מה זה ברון? באת להצטרף אלינו? מריוס לא היה איש בשורה? באתי להזהיר אתכם אזרחים. גדוד תותחנים קרב ובא. מפקד הגדוד קרא. בשם המלך הניחו את הנשק. ומפקד המתרס השיב. בשם הרפובליקה אש. מריוס לחש לגברוש לגשת אליו. היי גברוש, מוכן לעשות משהו בשבילי? עד חצי המלכות, אדון מריוס. קח את המכתב הזה, והבא אותו, אתה יודע למי. הלילה? הלילה. אבל הלילה יכבשו את המתרס, ואני לא אהיה איתכם. הקשב, שומע את השקט מסביב? המלוכנים נסוגו, הם לא יחזרו להתקיף לפני עלות השחר. אני כבר זז, אדון מריוס. שמור על הרובה שלי. תחי המהפכה! טוב שהצלתי את הילד. חבל שיהרג כשיפצחו את המתרס. התותחים רעמו כל הלילה, וז'אן ולז'אן לא הצליח להירדם. הוא חש בסכנה המאיימת עליו, ואולי גם על קוזט. המתין לפני ביתו ושמע את שריקתו של גברוש. מה אתה מחפש כאן, ילד? אתה מהרחוב הזה, סבא? כן. אז גלה לי, איפה כאן מספר 17? זהו מספר 17. זהו? הבאת את המכתב שאני מצפה לו? לך לא הבאתי שום מכתב. אתה אינך נערה. המכתב שבידך נועד לאלמה קוזט? מגילה לך? האלמה קוזט שכבה לישון וביקשה ממני לקבל את המכתב במקומה. אתה יודע שבאתי בתור נציג המהפכה. כל הכבוד למהפכה, תן. ושלא ידמה לך שזה סתם מכתב אהבה? חלילה, תן. כך סבא, אני שב אל המתרס שלי. איפה המתרס שלך? המתרס מרחוב שמבררי. מכתב בשביל קוזט. אבל קוזט איננה מכירה כאן איש. ואלה המילים של מריוס. קוזט שלי, אני הולך למות. עוד מעט ויפציצו את המתרס שלנו. התחמושת הזלה. אני אוהב אותך. ניפגש בעבר ההוא. שלח לנצח, מריוס. מריוס. זה הצעיר שחיזר אחריה בגן העירוני. הם מתכתבים, והיא מסתירה זאת ממני. כשיפול שוב תהיה שלי ורק שלי. מה אתה מפטפט פטי זקן? הוא אוהב אותה והיא אוהבת אותו. אסור שיפול. אני לא ארשה לו ליפול. כעבור 10 דקות יצא ז'אן ולז'אן מביתו, לבוש במדי המשמר האזרחי, עם רובה טעון וחגור מלא כדורים. גברוש הגיע הראשון. אני מרשה לכם להכניס להם כהוגן. זה גברוש. גברוש חזר. איפה הרובה שלי? מה זה, המחסנית ריקה? ומפקד המתרס הסביר לנער. התחמושת שלנו אזלה. זה סופו של המתרס. היי, לאן זה גברוש? גברוש! חזר גברוש! גברוש התעלם מכל הפקודות. לקח סל גדול, חמק מן המתרס, קפץ מחייל הרוג לחייל הרוג, והתחיל למלא את הסל בתיקי תחמושת. מה אתה עושה שם גברוש? אוסף פטריות, אזרח? אינך שומע שצולפים בך? כן, משהו מתעופף באוויר, ואני חשבתי שזה הברד. תראה אותו, קופץ מהרוג להרוג ולועג לצלפים. זה לא ילד, זה גבר. ומריוס התפעל. זה לא גבר,
זה שד. שוב קרא גברוש. תחי המהפכה! נפל. מוטל פצוע והם ממשיכים לצלוף בו. מי יכניס אותו אלינו? וקולו של ז'אן ולז'אן השיב. אני! מי הזקן? אני מכיר אותו. תראה אותו. מזנק מן המתרס, מרים את הילד. מסביב רתח הגיהנום, אך ולז'אן לא הרפא מגברוש. זה אתה, סבא? באת להחזיר אותי הביתה? אל תדבר, ילדי. אל תבכה, קשישי. היי, את העיקר שכחת. מה זה העיקר? הסל שלי. הסל עם הכדורים. מפקד המתרס אמר, הם מתכוננים להתקפה. זה הסוף שלנו. אך לפני שנמות נחסל את המרגל. שוב נשמע קולו של ולז'אן. המפקד, בבקשה, תן לי לתקוע בו כדור. אתה החזרת לנו את גברוש המת. המרגל הוא שלך. עשה זאת מהר, הם מתקרבים. הנה התהפכו היוצרות. הרודף נפל בידי הנרדף. ז'אבר, זה אני, ולז'אן. אני יודע. עכשיו תורך. אני בידיך. מה אתה עושה? הם הבטיחו לי כדור ואתה שולף סכין. כדי לחתוך את החבל שבו קשרו אותך. זהו. אתה חופשי, ז'אבר. אינני מבין אותך. אינני מבין. תסתלק. ההתקפה מתחילה. כולם נפלו. גם מריוס. כדור ריסק את רגלו והוא איבד את הכרתו. באותו רגע ממש, עט עליו ז'אן ולז'אן כמו ציפור טרף, הרים אותו ונעלם עם מטענו. האם בלעה אותו האדמה? בדיוק כך. בעוד חיילי המלך עולים על המתרס, הרים ולז'אן בכוחות אדירים סורג ברזל שגילה בין מרצפות הרחוב, ירד עם מריוס לתוך האדמה, סגר מאחוריו את הסורג, ומצא עצמו באחת מתעלות הביוב האין-סופיות, המסתרעות מתחת לעיר פריס. חושך, צחנה ודממה. הנוזל החם מטפטף על לחי. זה דמו של מריוס. האם הוא חי? האם הוא מת? המשיך ללכת עד שאפול. הלך שעה, הלך שעתיים, ואז ראה אור בחשיכה, אורו של פנס רחוב. כשהתקרב, נתקל בסורג ברזל, אך הפעם היה הסורג נעול. וכיסי אין מפסדת לכל הרוחות. פתאום עלה קול מתוך החשיכה. מה תיתן לי אם הוציא אותך? מה? מי אתה? מתחלק בביזה שווה בשווה, אה? הקול הזה. זה היה קולו של האדון תנרדיה, אביה החורג של קוזט הקטנה, שהעביר את פעילותו מן הפונדק בכפר לבטנה של פריס. פניו של ז'אן ולז'אן היו מרוחים בדם ובוץ, ותנרדיה לא זיהה אותו. הרגת את האיש שאתה נושא על גבך? מצוין. עכשיו אתה רוצה להיפטר מן הגבייה, אבל אינך יכול לצאת מכאן כי הסורג נעול. ואצל מי המפתח? אצלי. תראה את הביזה.
זה כל מה שמצאת בכיסיו? מסכן שלי, הרגת ולא ירשת. דרך צלחה. ז'אן ולז'אן הפנה לו את גבו. תנרדיה ניצל את ההזדמנות, שלף סכין וחתך את כנף מעילו של מריוס. בתור מזכרת. ובחוץ, אוויר צח, ירח מלא ושקשוק גלי הנהר הגדול החוצה את פריס. ז'אן ולז'אן שאב מים בכף ידו ושטף את פניו של מריוס. הוא חי. חי. באותו רגע חש ביד כבדה על כתפו. הסתובב, והנה ז'אבר. להימלט מטלפיו של תנרדיה וליפול לידיו של ז'אבר, היש מהלומה קשה מזו? מי אתה? ז'אן ולז'אן. שוב אתה? איך ניצלת מן המתרס? ומי הבחור הזה שאתה שוטף את פניו? הלא זה הברון מריוס. מת? עוד לא. קוזט הקטנה שלי מאוהבת בצעיר, הייתי חייב להצילו. תרשה לי להחזירו לביתו מפקח, אחר כך תנהג בי כטוב בעיניך. סוף העולם. זה 10 שנים שאני רודף אחריך, והנה לא פושע כי אם קדוש. הסתלק מכאן קדוש. תודה מפקח. 1000 תודות. אל תודה לי מנוול, זוז כבר, אתה חופשי. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. קוזט מתחתנת עם בחיר ליבה מריוס. במשך 6 ימים שכב בלי הכרה. אחרי 6 חודשים החלים וקם על רגליו. קוזט הייתה מאושרת, אך החתן היה מוטרד. אני זוכר את הפיצוץ הגדול, זוכר את זעקות הפצועים, ואז מישהו מתנפל עליי, מרים אותי, וכשהתעוררתי שכבתי במיטתי. מריוס, לאן נעלם אבא? אביך הלך, יקירה, מה העניין? אחד תנרדיה אומר שהוא חייב לשוחח איתך בדחיפות. תנרדיה? לא, אינני מכיר אותו. הכניסי אותו, יקירה. יבוא. מה אוכל לעשות למענך, אדון תנרדיה? יש לי סוד עשוי לעניין את אדוני הברון, והסוד שווה הרבה כסף. איזה סוד? אני מצטער להודיע לאדוני הברון שגנב ורוצח מתאכסן בביתו. הפושע הוא אביה של גברתי הברונית, ושמו האמיתי ז'אן ולז'אן. אני יודע. ז'אן ולז'אן ישב 20 שנה באי השדים, ברח ונתפס. אני יודע. מה שאגלה לך עכשיו אינך יודע, אדוני, והוא נוגע לנדוניה של רעייתך הברונית. נשמע, אדון תנרדיה. אני מוכן למכור את הסוד בזול, 20,000. החליט כשאשמע. אדוני זוכר את יום המתרסים? באותו יום נפגשו 2 אנשים בתעלת הביוב הגדולה, במקום שהיא נשפכת לנהר. האחד מן השניים נשא צעיר מת על גבו. המשך בן אדם, המשך. הוא היה ענק בקומתו, ושמו היה ז'אן ולז'אן. מכיסיו של המת הוציא את 600,000 שקיבלה הברונית בתור נדוניה. והשני? השני, אדוני הברון, הייתי אני. החלטתי שלא לעבור בשתיקה על רצח הצעיר, משום כך חתכתי את כנף מעילו. הנה הוא בידי. אתה יודע מי היה הצעיר המת שנשא ולז'אן על גבו? זה הייתי אני. אדוני הברון. אתה רמאי תנרדיה, אתה חלאה, אבל אני אוהב אותך, כי גילית לי את זהותו של האדם שהציל את חיי. קח כסף, קח 100, קח 1,000. הברון משתגע. העיקר שתסתלק מכאן, אני ממהר. קוזט, איפה את, קוזט? מהרי, אנו יוצאים לבקש את אביך.
החתן והכלה עזבו את האורחים, עלו לכרכרה ומיהרו לביתו של הזקן שהציל גם אותה וגם אותו. ולז'אן קיבל אותם בזרועות פתוחות. קוזט, חזרת אליי. גם אתה, אדוני הברון, אתם סולחים לי? אבא. בזכותך אני חי. אתה קדוש. לא אני. הוא היה קדוש. על מי אתה מדבר, אבא? על מי טבעי, על מצילי, על ההגמון עמנואל. רואים את זוג הפמוטות. זוהי מתנת ידו של הקדוש. אנחנו עשינו עסק, הוא ואני, ואת חלקי בעסק קיימתי.